The diabolical mindset. היה אחד, היית איש גדול שעושה דברים גדולים. לא פחדת מכלום. היית כל כך מאושר במשימה שלך. האמנת בה, וכל הזמן הזה ניסית לשכנע אותי להאמין גם. כל יום שהיית חוזר מעזה לישון איתי, היית מספר לי כמה בתים הרסת היום, ושאתם מתקדמים מאוד במשימה לסיים את המלחמה. כל כך רצית להיות בעזה, חברים שלך יודעים איזה מסע עברת כדי להגיע לשם. היית שמח והיית מואר, והלב שלי התרחב לראות אותך ככה. היית לוחם מטורף, שמחתי עליך תמיד בכל דבר שקרה. נתת לי ביטחון שלא ידעתי מעולם, והייתי שלווה. היית מוכן למות כדי שהמלחמה הזאת תסתיים כבר. אני אומרת לכם, תסיימו כבר את המלחמה הזאת, תסיימו אותה.